נירוש, זה בשבילך כפרה. אני אעשה איזה וידאו ארוך כזה. זה יום שבת. הופה. לאן אתה הולך? זה אני מצלם ככה. זה אני פה. אני מצלם ככה עם המצלמה. אני מצלם כזה, הוא רואה ציפי שביט, יום שבת, בערב, שעה 7:46 בערב, 7:45 בערב. בדיוק טקסטנו, עשינו טקסט אחד לשני. תיוטי, לאן תלך? מי זה? מה זה? מי זה עומד? מי? הופה! מה זה? מה זה פה, מצלמה? ישמר. לאן אתה הולך? תיזהר, שלא תיפול. אוקיי. תיזהר שלא תצגור על האצבע, תיזהר. בכית היום פעמיים. נכון? כיסאות של ערב החג, סלון, אורות. עכשיו אם אתה רואה מלא קניות שעשו בנות. הנה עשיתי פוקוס. מטבח, שם בפנים חדר, שתי חדרים, שירותים, אמבטיה, פינת אוכל. זהו. זה טוטו החתיך, הרקדן. טוטו, היי, מה אתה מוציא? היי, אתה לא מתייחס לאבא? בטח שלא תתייחס לאבא. למה שכן תתייחס לאבא? אבא קורא לך? אבא מדבר איתך בכלל? מה אתה אוכל? את הספר של רבי נחמן? וואי. בוא ננסה לתפוס אותך ככה. תסתכל לפה. הופה. רגע. תיזהר על היד, אבא. מה זה פה? הופה. מה אתה שקט עכשיו? תגיד לי. מה אתה שקט? בוא נשמיד, בוא. רגע, זהו סוף הסרט, למה אין עוד...